בוקר טוב, היום אני לוקחת אתכם לקוטג' מאוד חמוד, קוטג' לשיפוץ ברחוב רבוצקי 23, ואחריי. מדובר בקוטג' מרווח, כמו שאתם יכולים לראות יש סלון גדול, מטבח גדול, אפילו יש מרפסת שירות, פינת אוכל, ומה שמעניין בבית הזה זה שיש גם חדר בקומת הכניסה. אפשר כמובן להגדיל, הקוטג' כמו שאמרתי הוא קוטג' לשיפוץ, אבל עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול, ויש לנו פה יציאה יפה לגינה שהיא בערך 70 מטר. יש לנו פה, כמו שאמרתי לכם, מטבח מאוד מרווח, עם חדר כביסה, אפשר כמובן להגדיל. עכשיו נעלה לקומת החדרים, יש לנו למעלה 4 חדרי שינה מרווחים, ומה שמעניין בבית הזה זה שאפשר אפילו להוסיף עוד עליית גג. יחידת הורים עם חדר ארונות ומקלחת. עוד חדר שינה, ילדים. עוד אחד. מקלחת ושירותים לילדים. אנחנו עכשיו יורדים בכיוון החנייה, כי יש חנייה מקורה לבית הזה, עם מקלט משותף לבית ליד. גם מעבר למקלט המשותף בין שני הבתים. מתוקה מאוד, שזקוקה כמובן לקצת עבודה של גנן טוב, אבל גינה מאוד נעימה. אם אתם צריכים עוד פרטים, אנחנו לרשותכם. שיהיה לכם יום מקסים.